זעפרנטק, היא מצליחה לגדל את היבול הגבוה של זעפרן לתוך שטח נתון, ובכך מאיימת לנגוס במונופול האיראני בתחום גידול הזעפרן, שהוא מקור הפרנסה השני בחשיבותו, וידידנו מיכאל חושב שאולי הזעפרן הוא בכלל פיצוח לאתגר האיראני. לגמרי. דבר אלינו. תשמע... קודם כל זעפרן, תסביר את האירוע, סליחה על זה, תסביר את האירוע. זעפרן זה שני דברים, זה התבלין הכי יקר בעולם, נמכר עד $70-80 לגרם. וואו. יכול להגיע $70,000 ו$100,000 לקילו. אז זה אחד. שתיים, יש לו תכונות סגולות רפואיות. ידוע כבר שהוא מטפל בדברים כמו דיכאון, חרדה, ADHD וכדומה. זעפרן? כן. מה אתה יש את זה כבר תוסף. אתה יכול ללכת לסופר פארם היום ולקנות תוסף תזונה. אני אתן לך מתנה קטנה ממני. אני ראיתי שם, אני בונה, והיא שווה הרבה כסף, אני מבין עכשיו. שווה הרבה מאוד כסף. אני הולך לשוק השחור, כל גרם קובע. עכשיו, השוק הזה כרגע נשלט, ציינת את איראן, השוק הזה נשלט כרגע על ידי איראן, 90% מהייצור של הזעפרן בעולם. 90%? כן. אנחנו באים... אתה יודע כמה הוא מהווה מסך ההכנסות שלה מייצוא? אני יכול להגיד לך שהוא שני, יש טוענים שהוא שני אחרי הנפט. וואו. כלומר, המלחמה שלנו היא מלחמה צודקת, בלי טילים, כמו שאמר קודם שלום ארבל, אני חושב שזה היה, שאמר אולי נפסיק להשתמש בטילים ונשתמש. אז זו ההזדמנות שלנו. אנחנו, יש לנו מפעל R&D בעוטף עזה. Research and Development. Research and Development, מופ. בעגה המקצועית. יש לנו מפעל פיילוט מוצלח בגני תעל, אנחנו יודעים לגדל מספר מחזורים בשנה, בניגוד לשדה שמגדל מחזור אחד בשנה, והגידול הוא ורטיקלי, בבקרת אקלים מלאה. וזו טכנולוגיה ייחודית שפיתחת בזעפרנטק, נכון? לגמרי, ב4 שנים האחרונות, ודאי. זאת אומרת, זה סטארט-אפ לכל דבר, נכון? עכשיו אנחנו עם משקיעים והכל, נכון? לגמרי, אפילו עכשיו אנחנו מנהלים קמפיין ב-PeopleBiz, ודרך אגב כל הצופים מוזמנים להצטרף. והרעיון שלנו הוא עוד פעם להקים מפעל ציוני בארץ, בשאיפה בעוטף, אם לא באזור עדיפות אחר בארץ. ולייצר מסה קריטית של זעפרן, לגמרי. שגם תקטין את גודל השוק שהאיראנים אוחזים בו, וגם אולי תוביל לירידת מחירים, מה שיוביל לירידה גם בהכנסות של האיראנים. אמת, אחד. שתיים, הזעפרן שלנו יהיה איכותי, כלומר כבר אנחנו מוכיחים ומוכחים שהזעפרן שלנו הוא איכותי ביותר, אז יהיה הטופ. איך הוא צומח? איפה זה? צמח שמוציאים ממנו גרגירים? כן, אני לא יודע אם יראו את הפיילוט שלנו, אבל... יראו? יש משהו? לא יודע. אבל הוא צמח שגדל באופן עקרוני באקלים מאוד מאוד נדיר. הנה רואים אצלנו את המפעל פיילוט. ואז אתה מחלץ ממנו גרעינים בעצם? זה התבלין? את הסטיגמות. אני לא יודע אם המצלמה יכולה לראות, את הדברים היפים, הנה, מה שאתם רואים עכשיו במסך. את הדברים האלה אנחנו מייבשים אותם, הופכים אותם או לתבלין מאוד יקר שהשפים הכי טובים בעולם משתמשים בהם, מוכנים לשלם הכל, כל עוד האיכות היא גבוהה. לא שנייה, אתה מקבל את זה... לא. תתנחס בעדינות. הנה שנייה, בוא נראה את זה גם לעם ישראל. הנה, נשים את זה על השולחן. בבקשה. בני, תראה לעם ישראל. תמשיך, מיכאל. ואחרי זה, אם מה שלא נמכר לתבלינים, נמכר כמיצוי, עושים מזה מיצוי, באמצעות כל מיני מתנול או דרכים אחרות, ומוכרים את זה כתוסף תזונה. למה הוא כל כך... תשמע, למה הוא כל כך יקר? אז 100,000 פרחים צריך בשביל קילו אחד. וואו. אז אתה מדבר על שטחים, עזוב רגע את הטכנולוגיה שלנו, אתה מדבר על שטחים ענקיים, ואתה מדבר על לייבר, תעסוקה מטורפת לקטיף, יום אחד בשנה. הוא קשה לטיפוח והזנה. מאוד קשה, הכלי מאוד מדויק, לחות מאוד מדויקים, כלומר, זה דברים שקיימים בטבע במקומות מאוד ספציפיים, כמו למשל באיראן, שם גם הלייבר, הכוח אדם, כמו שאתה יודע, הוא עבדותי וזול. כן. כתוצאה מזה זה נתון לכל מיני זיופים ומגיע במזוודות, ומה שאנחנו באים ועושים זה למעשה יוצרים את אותם שטחי גידול בשטחים הרבה יותר קטנים, בגידול ורטיקלי כמו שראיתם בווידאו, והופכים את זה למוצר שהוא גם עקבי, גם הדיר, מספר מחזורים בשנה. אז זה הופך, זה למעשה מהפכה בשוק הזעפרן. לקחת את זה מהאיראנים, שליטה שלהם. באיזה שלב אתם נמצאים באבולוציה של המהלך? אנחנו מאוד בקרוב נקים את המפעל המסחרי הראשון שלנו. כאן בארץ הקודש? כאן בישראל, בארץ הקודש. כל הכבוד. מה זה, עשרות עובדים, מאות עובדים? תן לי אינדיקציה להבין מה קורה. לא, אז בגלל שאנחנו בגידול ורטיקלי ואוטומציה וכל הדברים האלה, אז כמות העובדים הדרושים הם נמוכים יחסית.
הקטיף הוא הרבה יותר קל, יש לנו רובוטיקה שגם אוטומציה מלאה של המערכות וגם רובוטיקה שקוטפת. אתה אומר שצריכים לייצר, צריכים לפרוח 100,000 פרחים כדי להוציא קילו. נכון. אז אתם בעצם עושים מה? מייצרים איזושהי סירקולציה של הרבה מאוד צמיחה של פרחים? בדיוק. אחרי שבעצם מרוקנים אותם מהזעפרן? אז גם הפרוטוקול גידול שלנו גם טייב את כמות הצמיחות בשנה, מכל פקעת, גם הפרוטוקול שלנו יוצר פקעות בנות שאחרי זה יוצאות מחזור נוסף. בשורה התחתונה אתה מדבר על 4 מחזורים בשנה מלאים, שכשאנחנו נעשה להם סטאגרינג, דירוג, זה יהיה למעשה גידול רציף. וכל זה באמצעות גידול ורטיקלי, שזה... תגיד, איזשהו גורם ממשלתי, ניהלת איתו קשר, ניהל איתך קשר, יכול להיות שזה אירוע שמדינת ישראל צריכה להגיד, רגע, אולי יש פה איזה... אז קודם כל כן, אנחנו נשמח לעוד גורמים, אני יכול להגיד לך שאנחנו בקשרים עם משרד החקלאות לגבי מענק למפעל הראשון, ומקווים שנצליח, זה 1. 2, רשות החדשנות היא שותף מדהים שלנו, שעד היום נתן לנו $1.5 מיליון, וגם השנה תומך בנו בתהליך. וכמובן, אתה יודע, הקהל הרחב, זה הסיבה שאנחנו רצים עם זה, אמרתי PeopleBiz קודם, זה הפלטפורמה שאנחנו מגייסים דרכה כרגע. כל הכבוד. ובעזרת השם נקים את המפעל הראשון. יש קשר אגב מר אוסטר לפול אוסטר? לא. פשוט אוסטר יהודי קורא. אוסטר יהודי קורא, לא סופר ולא... אבל אוסטר בפני עצמו. אתה יכול להגיד, אני דודן מדרגה 9, תיתן איזה... אני יכול להגיד, אבל זה לא תהיה האמת. אוסטר זה המזרחי של מזרח אירופה. מיכאל אוסטר, תקשיב. יכול להיות שעלית פה על משהו, כמו שאומרים. אנחנו מאוד מאמינים. המוח היהודי ממציא לנו פטנטים, כל הכבוד. בעזרת השם תעלו, תצליחו, תשגשגו, ואולי גם נצליח לנגוס משהו מהאיראנים. אמן. יימח שמם. מי שצופה מוזמן להצטרף. מיכאל, תודה רבה. חברים, פרסומות קצרות.